כן, זאת אני. מישהו מחברים שלי ביקש ממני לעשות סדרה של טוקה ווקה ואני עושה. אני מקווה שתאהבו את הסדרה, אוהבת. אוקיי, בינתיים שאתם מחכים לסדרה וזה, אני אסביר לכם כמה כללים של המשחק שלנו. זה דומה לקרמל, אבל בסדר. הנה, תכירו את שתי הבנות החמודות שלנו. זאת נויה ואמה. הן שונות לגמרי, אבל הן תאומות. זאת אמא שלהם. יש להם חנות משלהן, והן לא מבינות למה הן צריכות לעבוד שם, לפחות שהן בנות 15. בואו נתחיל. אמא, אבל אני לא רוצה לעבוד עם הסתומה הזאתי. אני סתומה? לא, ואת נויה. מה אני? יאללה, לכי. בנות, לא לריב. טוב, יאללה, בואו לחנות, בואו לאוטו. והנה, יאללה, בנות, להיכנס. טוב. אני אספר לכם קצת על החנות, שתראו מה עשיתי. יותר נכון, מה הם עשו. פה יש לנו חדר של בגדים, זה כאילו מחסן קטן כזה. יש לנו תמונות של אנשים מפורסמים, גם מקום לשלם, הנה הבגדים, חלקם. פה מקום שאפשר, הנה יש פה כזה חנות, לא חנות, אני לא יודעת איך זה נקרא, אבל כזה של כסף. מקום לשבת והמקום שיכולים לעלות. פה אם אתה רוצה להצטלם, אתה יכול, יש פה גם בגדים, הנה. ואם שמתם לב, יש פה תמונות כאלה של בגדים, חלקם. ויש פה עוד פעם את המקום לשלם, יש פה בגדים של ילדים, פה יש דוגמה כזאת, פה עוד בגדים, תמונה, פה אפשר למדוד. ופה אם זה מישהו ספציפי של מפורסמים וזה, אז הם נותנים לו ספייס כזה, ואז הם סוגרים את כל החנות. וזהו, זה החנות. יאללה, בואו נתחיל. מה אתם אומרים? בנות, תקשיבו. אני יודעת שאתם לא סובלות אחת השנייה, אבל אתן צריכות לעבוד אם אתם רוצות שיהיה לנו כסף ובית כזה מפואר. טוב, יאללה בנות. נויה, את הולכת לשם, ונויה, את תהיי העוזרת פה. את תעמדי פה, תעזרי לאנשים. את בואי איתי. נעימה, אבל אני רוצה לעבוד איתה, מעצבנת. את חייבת, יאללה. ואת תעמדי פה ותחכי עד שאנשים ישלמו, הבנת? כן. יופי. יאללה, בואו נתחיל לעבוד. יאללה. לעבוד, לא לשחק פה בטלפונים, יאללה. אני אעמוד פה. כעבור 10 דקות. היי, תנו לעבור! היי! אוקיי, אני נראה לי צריכה לעזור. כן, בבקשה, בואו, תיכנסו. יופי, כל סוף. ברוכים הבאים. פה יש לכם, אם מישהו צריך עזרה, תקראו לי, אני עומדת פה. אם כן, יש פה בגדים כאלה, זה מה שביקשת. הנה. לא מתאים לך. הנה. אוי. סליחה. ויש דומה לשלי. נראה לי זה יותר מתאים לי. כן, גם אני אהבתי את זה עלייך. הנה בבקשה, תמונה. תודה.
תודה. אני הולכת לשלם. בבקשה, אין על מה. פה ריק. בוא נלך מה קורה עם נויה. נראה לי אני ארצה את זה. לא, אני לוקח את זה. כן, נראה לי אני אבחר את זה. כי יש לי חתונה עוד מעט. לא, אני רוצה את זה. אוי. ילדים, לא לריב. זה חנות. סבתא, תרגיעו אותם. גברת, תרגיעו אותם, בבקשה. טוב. ילד פה אליי. לא ילד, ילדה. בואי אליי, זה לא שלך. אבל סבתא, אבל אני רוצה את זה. יאללה, בואי, תבחרי פה משהו ואז ניקח את זה. טוב, אז אני אבחר את זה. וזהו. תודה. טטינג. להתראות. ביי. אם כן, אני אביא לך עוד. אם אתם צריכים עזרה או משהו, אני יכול לעזור. לא, נראה לי אנחנו בסוף לא קונים. אני לא קונה בסוף פה, אין לי כסף. רציתי בכלל לגנוב מפה. ביי. אוקיי, מלא. כן, אפשר עזרה? כן, תודה. כן, ברור, תודה. אני מתלבטת בין זה או לזה. מה יותר יפה לי, מה את חושבת? נראה לי זה יותר יפה כזה. תנסי אולי את זה. זה יפה עלייך. תודה. אז אני אקנה את זה. בואי, תמדדי. אוי, ימלא. כן, ברור. הנה, הברקוד. טינג. תודה על זה שקנית. אוי, שנייה. להתראות. מלא העבודה הזאת היא קשה. מה את עושה פה, נועה? אני כלום. לכי עכשיו, בואי, לכי. אוקיי, מלא, זה אגרסיבית. כן, את יכולה לעזור לי? כן, ברור. אני רציתי את זה, אבל לא נותנים לי למדוד. את פה לבד ואנחנו לא מסתכלים כמעט במצלמות, אז את יכולה בחופשיות ללבוש את זה. אוקיי. ממש יפה לך, ממש מה אני אגיד לך? ממש יפה לך, אימא'לה. תקחי את זה. סבבה, תודה. יאללה, בואי, אני אעזור לך. אני אקח לך. הופ. אם אפשר בלי שקית, אני אשים את זה ככה. תודה. שנייה, תשמעי. להתראות. אימא'לה, עשו פה בלגן. לא, בסוף אני לא אקח כלום. להתראות. היא בכלל הייתה פה? אומייגאד, לא ידעתי שהייתה פה. אני בשוק. טוב, מתי הביתה? בא לי הביתה. טוב, נראה לי אני אכין פה משהו. אם יש פה משהו במקרר. טוב, צריך לקרוא לאמילי. אמילי, אלוהל, איזה אמילי? למה אני מבלבלת אותה עם חברה שלי? ולמה האישה הזאת עדיין לא הלכה? אוי. נועה, את באה? כן, מקודם אני שמעתי אותך מבלבלת בשם שלי. אל תשבי לידי מלא. טוב.
טוב, אין פה כלום, אז ביוש. בוא נלך לאמא לשאול אותה. כן, יאללה, בואי. אמא, שקט שנייה, אני מדברת עם זה. בעצמך אומרת שעשו טלפונים בעבודה, ובעצמה משחקת בו. שמעת מה? כן, אמא. שקט שנייה. טוב, בואי נחכה פה. כן, תודה רבה, להתראות. נדבר מחר. למה היית בטלפון, אמא? כי דיברתי, לא אכפת לי ממי דיברתי, אמא. את היית בטלפון. נכון, כי דיברתי עם מישהי מפורסמת שתבוא, ואתם מכירות אותה. מי? אין מצב שזאת היא. די, אם זאת אמא, אני לא יודעת מה אני עושה. אומייגאד. כן, זאת מי שאתם חושבות. טוב, יאללה, סידרתם את החנות? כן, אמא. כן. אז היום אנחנו הולכות לאכול סושי. יש! יאללה, בואו למכונית. אמא, שימי מוזיקה. לא, אני לא רוצה. אבל לא אכפת לי אם את רוצה או לא. בנות, שקט, הגענו. אתם לא יכולות שנייה להיות בשקט ולא לריב? לא, כי היא מעצבנת. היא לא, אתם פשוט רבות יותר מדי. טוב, מה בא לכם בכללי? אוקיי, שנייה, בואו נעמוד פה. בואו נשב, מה שבא לכם. בואו נשב ככה. מה בא לכם בכללי? בא לכם סושי או בא לכם פסטה? אני רוצה נראה לי פסטה וגם אני, וסבבה, בואו פסטה. יאללה, בואו, זה בכיוון השני. מקסימום אחר כך ניקח סושי. יאללה, בואו. איפה הוא מוכר, אמא? לא יודעת, בוא נחכה לו. אוי נו, אמא, לכי לה. היי, אתם רוצות להזמין משהו? יש לנו כזה וכזה. יש לנו קאצ'י מאצ'י ויש לנו את הסלמונה, וזה גם הכי טעים. אם אתם אוהבות בשר ולא שומרות, זה טעים. אני אקח את הסלמאצ'י הזה, הנה זה, עם בשר, ואני אקח את הפסטה בלי כלום, וגם אני אקח את זה. תודה. שנייה, אני אשלם לך מהטלפון. הנה בבקשה. תודה שקניתם אצלנו.